and he'll cut by. תנו אולי נראה הזדמנות ראשונה? לא.
אותו. כדור, תרים גובה, תרים גובה. Hey, hey.
כדור, ארון, נו! Oh,
15, הפועל רמת גן, ישראל רוש, כרטיס צהוב. Thank you.
תברעת! אפיין חוזרים! יצא, יצא! אבו חצר עם הביטה, חסון יורה טוב. מסיקה. נבלם לקרן. מסיקה עכשיו עם ההגבה, כדור שלו עמוק, חסון יוצא וקולט. אה יופי, תן לי אותו, תן לי אותו. טעות שם בין הבלמים והכדור מגיע לרונן מול ורטה, נכנס להרחבה רונן, תמיד מסתבך רונן, עושה את הפעולות לא בצורה פשוטה. עכשיו הוא מגביה להרחבה, בומשטיין לא יורד טוב לכדור הזה ומוציא אותו לקרן.
בלולו מגיע לכדור, מקפיץ אותו לרחבה ללא כתובת, מסיקה מרחיק את זה. שטח עם הלחימה, מרוויח את הכדור, כבר למתגן מחלצת. זהו בלולו. שפר לרונן. רונן עם הכדור, עכשיו הוא יכול לבעוט, בועט רונן מחוץ למסגרת. עכשיו שומעים אותי בצורה טובה וחלקה? יופי. שמעון אבוחצירא לא משחק מאז פגרת הקורונה. בערך מחודש פברואר הוא כבר לא לובש את המדים של רמת השרון, לא מבחינת משחקים ולא מבחינת אימונים. מקורב מאוד להנהלה. פרסום ראשון היום באתר ערוץ הספורט, שמעון אבוחצירא בקרוב יודיע על פרישה מכדורגל בגיל 33 בעקבות פציעה טורדנית, ממנה הוא לא מצליח להתאושש בשנתיים האחרונות. נזכיר, זכה באליפות עם קריית שמונה, סירג במכבי חיפה, בביתה ירושלים, שלוש שופות במדי נבחרת ישראל. בקרוב אנחנו ניפרד מאחד החלוצים הטובים של הכדורגל הישראלי בעשור האחרון. כנראה יהיה בנוער. רגע, אולי אני אהיה עכשיו עם שר של רבינוביץ' עכשיו? לא! שר חסון קולט בהרבה מאוד מזל. והכדור הזה בפנים! אוהד רבינוביץ' מניף את רגל ימין מ-20 מטרים, הכדור פוגע בקורה, הוא מכניע את שר חסון. אוהד רבינוביץ' עונה לך עידו גור, כולם רוצים להיות חלק מערוץ הקיבוץ, גם אורן רותם. דקה 32, כל רמתן עולה ליתרון 1-0, מפקיע השאר. אולי נראה את השער השני עכשיו, אולי נראה את השני עכשיו. חסון במקום, בעיטה לא מספיק טובה של עדן הרשקוביץ.
אבו חצרה לא מצליח להדביק את הכדור הזה. בן חמו מקביע ברגל שמאל, כדור עמוק מדי לידיים של טל בומשטיין. מסיקה לזידן, אולי נראה את השני, זה עדיין זידן. רבינוביץ' כבש כבר שער אחד, משאיר לינון אליהו, הכדור לא מספיק חזק, רוי רולן חוטף לו בשנייה האחרונה. רונן פותח מעבירים, רונן זהו שטח, פותח טוב מאוד ליובה לוין, יש לו עכשיו את השטח. מוסר למישלי, פותח טוב את הרגליים, הכדור הזה מוחק עד לפאדי זידן. לא מצליח להשתלט. לוין מעביר טוב את הכדור לבן חמו, מולו וינקורוב. בן חמו נכנס להרחבה, צריך להעביר את הרוחב, לא מצליח עדיין לתת כדור טוב. יובל לוין זהו רבינוביץ', כובש השער המצוין, לא מדייק במסירה. אופמייסטר שולח בכדור חכם את בן חמו, מולו וינוקורוב מחכה להצטרפות,
שטח מגיע, בועד בנגיעה, לא מדויק. הזדמנות של רמת השרון, יורדת לטמיון. אנחנו סוגרים כאן 40 דקות של כדורגל. זה רונן בלולו ללווין מנחה ברחבה בן חמו והנה השוויון! לא, לא, הכדור בפנים, אבל צינו השופט רואה שם עבירה במהלך העלייה לכדור. אולי נהיה עכשיו את השני, אליהו מקפיץ את זה. זהו ירדן אבו חצרה, בועט לפינה רחוקה, לא מדויק.
סיום המחצית הראשונה, הפועל רמת גן 1, הפועל רמת השרון 0. אליהו, גרגורי ראשון לכדור הזה, זהו רבינוביץ', משתף את מסיקה, והוא לא לוין, מסיקה מקפיץ טוב, אבל גרגורי מרחיק. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. וואו, איזה פריצה, איזו מהירות של אביאל בן חמו. עכשיו הוא צריך להיכנס להרחבה, שומר טוב על הכדור, צריך להעביר את כדור הרוחב. רונן מגיע, בוא את רונן, לא! כמעט ראינו את השוויון. הכדור שלו מתגלגל ליד הקורה, בוא את טוב בנגיעה, מחפש את הפינה הרחוקה של, טוב, של טל בומשטיין. אבל איזו פריצה נהדרת של אביאל בן חמו. חילוף בודד ברמת השרון, עמית מגוז מחליף את יואב אופמייסטר, מדברים על עומס כאן ברמת השרון, מנסים לעשות תחלופה, וממש עם פתיחת המחצית השנייה, כמעט וראינו את השוויון, אביאל בן חמו עם פריצה נהדרת באגף הימיני, מוצא טוב את רוי רונן שבועד בנגיעה, מנסה למצוא את הפינה הרחוקה של טל בומשטיין, הכדור חולף שם ליד הקורה, במסגרת חלון העברות, אז בינתיים רז קיבלנו את הצינור. בואו אליי לחצי דקה. הוא כל היום במאפיות שם, הוא כל היום במאפיות ברמת השרון. תהיו איתו לחצי דקה, ראיתם את הכדור שהכניס עכשיו ינון אליהו, כנראה באחד הכדורים האחרונים שלו בהפועל רמת גן, צפוי לחתום ממש בקרוב בליגת העל, מחזיק בהצעה ממכבי פתח תקווה, גם ביתר ירושלים עוקבת. המגן הימיני, אחד השחקנים המצטיינים של רמת גן, כבש בשני המחזורים האחרונים, בעונה הבאה נראה אותו בליגת העל, ובצדק עשה עונה נפלאה. רגע, אבל אתם יודעים שאם הוא לא באשדוד, הוא כאן ב... יש לו חוזה ברמת השרון. זה לפי החוזה. אם הוא לא חוזר לאשדוד, הוא משחק ברמת השרון. נוציא צהור, מספר 10 רמת השרון, גיא שטח.
וינוקורוב חזק מאוד. זהו ירדן אבוחצירא, מחליק את זה לזידן. אליהו פותח לו באגף. זידן לא מוסר לו, מנסה להגביע בשמאל. אבל הרשקוביץ לא מצליח להגיע לכדור הזה. מישאלי מקבל את הכדור, הדגל עולה, מישאלי צריך ויכול לרבוש את השני, אבל יופי של סגירה של ישראל ראש, כמה ניסיון. אורן רותם מניף את הרגליים לצדדים, מישאלי זה השחקן שהוא רוצה שיקבל את הכדור במצב הזה, אך הוא לא מכפיל כאן את התוצאה, משווה כמובן את התוצאה. כדור קרן לזכותה של רמת השרון, שישה אפורים שחורים בתוך הרחבה שמחפשים את השוויון, מחכים להגבה, בומשטיין לא יוצא, לא מרבה לצאת לכדורי הגובה, מישאלי מגיע לכדור, זהו בלולו עם ההגבה החלשה, כדור מגיע לעמית מגוז, זהו שטח, מקפיץ את הכדור, ירידה הכדור הזה, מישאלי נוגח, לא מספיק חזק, בדרך כלל שתי נגיחות בהתקפה, זה שער. יופי של פריצה שם של פאדי זידן, כדור מגיע לרבינוביץ', מקפיץ את זה טוב לינון אליהו, צריך לרבוש, אליהו פוגע בקורה, יכול היה גם לבשל, עדיף לחפש את השער, הרבה מזל לסער חסון. בן חמו מהיר מאוד חוטף את הכדור עכשיו
דיין בן חמו. זהו שטח, צריכה להגיע. הכדור הזה עולה, מגיע אגבה אבל לא למסגרת, בינתיים גם ציפור נוחתת לה על קר הדשא. שפר מסתבך, הכדור עובר שם את קו הרוחב. זהו רונן, מהיר מאוד רונן, אין שם עבירה, צודק צינו. מינוקורוב הרבה ביטחון, יש אמור יותר מדי ביטחון. רומלי עודי קוסטה, יהיה החילוף השני בשורות רמת השרון. אופק בלולו מסיים את המשחק הזה, רומלי עודי קוסטה, שחקן התקפה, יוצא קשר אחורי. חילוף התקפי, זהו אליהו, הכניס כדור טוב להרשקוביץ, יופי של פעולה של הרשקוביץ, צריך להעביר את הרוחב, אבל לא מדייק. מה עושה שם ורטה? מאבד את הכדור. זו נגיעה ראשונה של דה קוסטה, שולח טוב את שטח, צריך לשלוח את בן חמו, מהיר מאוד בן חמו מגיע לכדור הזה, עדיין בן חמו, עכשיו בן חמו בועט, ירידה טובה של בומשטיין. הכדור עדיין של רמת השרון, זהו דה קוסטה. עכשיו מגיע הגבה של דה קוסטה, אם הייתה שם נגיעת יד, לא אומר השופט, הכדור מגיע למשאלי. זהו דה קוסטה. סוחט שם קרן. אחד סכנין על פתח תקווה. כדור קרן לזכותה של רמת השרון, כדור הזה עולה טוב, טענות לנגיעת יד, צינו מורה למשחק להמשיך. מישאלי, כדור טוב של מישאלי, מוחק על ידי ראש. יופי של חטיפה כדור של דה קוסטה, זהו רונן, יכול לבעוט מכאן רונן, בועט רונן, הכדור פוגע שם אחד משחקני ההגנה ויוצא לקרן. רמת השרון לוחצת. כדור קרן עולה והנה שער השוויון! אליאור מישאלי עולה נהדר לכדור הקרן של שטח,
כובש את שערו ה-14 העונה, מעלה חיוך על פניו של אורן רותם, רמת השרון חוזרת למשחק בצדק רב לאחר דקות טובות מאוד במחצית השנייה. בואו נראה אולי עכשיו עם השער השני, והכדור הזה כמעט ונכנס! חילוף שלישי ברמת שרון, יוצא מספר 3, יוגב לרמן, ונכנס מספר 26, רועי בן פניסטי, בהצלחה ילד. רבינוביץ' לאליהו, השניים שיתפו פעולה בפועל עכו בליגת העל. אליהו שולח טוב את הרשקוביץ, אולי גרגורי, פעולת הגנה טובה, עושה איפון להרשקוביץ. זהו רועי שפר, המגן השמאלי, האוויר לדה קוסטה. סיבוב טוב של פאדי זידן, אבל גרגורי מהיר מאוד, בלם קבוצת הנוער. זהו דה קוסטה. הכניס אנרגיות חדשות עם הכניסה שלו. בן חמו. יואב גביזון, מספר 18, עומרי שמיר, ונכנס מקום עומרי שמיר הצעיר, בן 17 בלבד. עומרי שמיר מהשחקנים הצעירים בליגה הלאומית. זהו, ינון אליהו. עכשיו מגיע הגבה של אליהו, הכדור עובר שם את קו הרוחב.
בן בניסטי מאבד את זה, זהו אבו חצרה. זידן מסיקה עם כדור הקרן, רמת גן רוצה את השער השני שלה, אליהו יכול לכבוש, עכשיו אליהו כובש, לא, איזה הצלה מהקו שם, הרבה מאוד מזל לרמת השרון, זה רוי בן בנישתי המחליף, עם ההצלה, מסיקה חולף על פני שני שחקנים, מעביר עכשיו את האוכף, חסון לא יורד טוב לכדור, הרבה מאוד מזל, גביזון בועט מעל המשקוף. ירדן אבו חצרה מחליק את הכדור לאליהו, חולף בקלות על פניו של שפר, מגביע ברגל שמאל, איזו כדור נהדר, שער מורחק. מסיקה עכשיו עם ההגבהה, חסון יוצא קולט, רונן שולח את שטח, מתקדם עם הכדור שטח, מניף את רגל יביד שטח, מעל המשקוף. אנחנו אוהבים לראות התקפות מצד לצד. יובל לוין עם ההגבה, משלי מנסה להוריד, לא מדויק, אבל מגוז מגיע אל זה. שפר בהגבה סתמית, גביזון, כדור טוב לאבו חצרה, שולח את פאדי זידן, לא משתלט מספיק טוב על הכדור, אבל הכדור עדיין אצלו, צריך להרים את הראש זידן, כדור חכם שלו, אבל הדגל נבדל עולה. רונן שולח טוב למגוז המחליף, מגוז מחליק את זה למשלי, משלי רוצה לעשות את הסיבוב, לא מצליח, ורטה מרחיק לחוץ. חטיפת כדור טובה של ינון אליהו, שיטה שלו באגף, Come on!
איזו חטיפת כדור של עוד מסיקה, שלושה מול שלושה. מסיקה עם הכדור, נכנס להרחבה, יכול לבעוט, בועט מסיקה מעל המשקוף. הייתה שם נגיעה. כדור הזה יוצא לקרן. כדור הקרן של הפועל רמת גן, אולי נראה אותה חוזרת ליתרון. מסיקה מקפיץ, ישאלי מרחיק, כדור בידיים של חסון. אליהו. רבינוביץ' שולח את אליהו, כדור נבלם שם, עדיין באזור המסוכן. האם הייתה שם נגיעת יד? אומר צינו להמשיך. הוא נראה תרף חילוף כפול בשורות רמת השרון. אור אוסטווין וחיים יצרין ייכנסו. חיוב בעמד השעון, יוצא רוי שטר ונכנס 16 אור אוסטרין. חיוב נוסף, יוצא יובל לוין ונכנס מספר 33 חיים יצרין. עדן הרשקוביץ מגיע לכדור, ינון אליהו מקבל את זה, עדיין אליהו מעביר את הרוחב, וזה 2-1 לזכותה של הפועל רמת גן. פעולה נהדרת, חילופי מסירות, הרשקוביץ, אליהו, בסופו של דבר ירדן אבו חצרה כובש את השער השני ומחזיר את היתרון לפועל רמת גן. רמת גן עולה ליתרון, כובש השער מספר 24 ירדן אבו חצרה.
אליהו מהחצי! דקוסטה יבקש את הכדור, הוא לבד לבד, אבל אף אחד לא רואה אותו. אליהו, כדור טוב למסיקה, יופי של ראיית משחק ויופי של מסירה יוצאת לו מהרגל. זהו מסיקה. איזה משחק באשקלון, נפול 4-3. אוסטווינד, כדור טוב לדקוסטה. יצרין פותח לו, דקוסטה מגביה את הכדור. כדור הזה מורחק, מגוז מגיע, כדור עדיין בתוך הרחבה, עכשיו מסיקה מרחיק את הסכנה. אולי נראה את ה-3-1, אבוחצירא בתור הרחבה, כדור הזה נבלם לקרן. תרגיל קרן, מסיקה, כדור הזה ברשת החיצונית.
חילופים בהפועל רמת גן, יוצא 23, אוהד רבינוביץ', נכנס 26, אופיר בן בניסטי. יוצא 14, עוד מסיקה, נכנס מספר 3, דינה קאפי. בן בניסטי, נגיעה ראשונה שלו בכדור, זהו גם הקאפי, עוד שחקן בנגיעה ראשונה. פותח מעבירים באגף השמאלי. אבו חצר, כובש השער השני. משתף את ורטה. אורן רותם עודד את שחקניו לצאת ללחוץ, הוא רוצה להשיג את שער השוויון. דקוסטה חוטף טוב, משאלי, שולח את דקוסטה, מהיר מאוד דקוסטה. מולובי נקורוב הצעיר, כדור טוב של דקוסטה, זהו בן חמו, צריך לרבוש בן חמו, יופי של סגירה של אופר ורטה. בן חמו מהיר מאוד, מגביע עכשיו להרחבה, משאלי מנסה לנגוח, אבל מפריע, דקוסטה יכולה להגיע לכדור הזה. עיבוד כדור, זהו בן בניסטי. לאליהו, מול יצרין, בישל כבר שער אליהו, חולף על פניו של יצרין, כדור בורח לו. זהו אבו חצרה, בוא את אבו חצרה, הכדור הזה למשקוף, כמעט וראינו את השלישי של רמת גן. אבו חצרה מטיס כדור מ-22 מטרים. כדור נעצר במשקוף. איזה כדור לא טוב של אוסווינד, וזהו אבו חצרה. הרשקוביץ מקבל את הכדור, ירידה טובה מאוד של בן בניסטי. אבו חצרה, פל שם. תכף נראה חילוף כפול של הפועל רמת גן. הילדים של טסל פאפה יקבלו פה הזדמנות. המשחק הזה מתחדש משום מה, אבל הדגל עולה. חילוף כפול
אלוף כפול והפועל רמת גן. יוצא מספר 4, יבגני דניאל, נכנס מספר 9, דור אדרי. יוצא מספר 10, פאדי זיידן, נכנס מספר 11, זירי שי. יואו, אפול 4-4. די. היא מורידה איתה את אשקלון. אליהו, כדור טוב של אליהו להרשקוביץ, לא מצליח להשתלט. תוספת זמן לשיר המשחק, 5 דקות. זהו חיים יצרין. מקפיץ את הכדור הזה, נגיחה שם, הכדור כמעט ונכנס. בן חמו עם הנגיחה, סנטימטרים ספורים מעל המשקוף. אוסטווין, יופי של כדור. עכשיו הכדור הזה עולה טוב, בומשטיין במקום, קולט. מהר לשחרר. זהו דביר, מאבד ליצרין. רונן. למגוז. יצרין. מגוז. חטיפת כדור של רמת גן. הרשקוביץ. מוצא נהדר עכשיו. את דור אדרי, זו ההזדמנות של דור אדרי של הילד, למה חוטף לו את הכדור? מה עושה אופיר בן בנישתי ואופר טסל פאפה משתגע על הקווים? מגוז מסתובב, נבלם שם. יוצא
רוי רונן עם מספרת, עולה גבוה, בועט חלש. אוסווין, כדור טוב לדה קוסטה. בהזדמנות האחרונות של רמת השרון במשחק הזה, דה קוסטה, בעיטה חלשה, כך לא מכנים את טל בומשטיין. ישי דביר, מעביר לאבו חצרה, כובש השער השני שיכול להיות גם שער הניצחון. כדור לא טוב של אבו חצרה, מורחק שם. אבו חצרה עם החטיפה, רמת גן ככל הנראה תנצח את המשחק הזה. זהו דור אדרי, מקפיץ הכדור הזה טוב לאבו חצרה, אבל סגירה טובה של בן בניסטי. והנה מגיע לה שריקת הסיום, הפועל רמת גן מנצחת 2-1 את רמת השרון.